זאת הצגה מענה, זה כל כך מצחיק. מה? חם לי כאן. אני חושב שאני הולך להמיס. אני צריך להדליק מזגן, ככה יותר טוב. או, קר לי. אה, נכון, שלט. ממזגן, תן לי את זה. אני רוצה חם. זה לא טוב בכלל. תני לי את זה, תני. לא, את לא יכולה לקחת את זה. תני לי, אני אומר. אנחנו צריכים לשבת בקור. אתה שברת את זה. אנחנו יכולים להחליט באתגר. טוב, אני מתחילה. נהדר. מה יש לנו כאן? או, שוקולד. אבל הוא מוזר מאוד. לא, זה בגלל החום. טוב, יש לי רעיון אחד. אני צריכה לקחת קערה עם מים רותחים. לא רותחים, חמים. לא חמים, קרים. הנה, אני עושה לב. איזה יופי. טוב, תראה. מגניב. זה כל כך טעים. למה אתה מחכה, תום? תראה, מה יש לך? אה, נכון. אני אוהב שוקולד. אני רוצה לקחת את זה, ואפשר לטעום. מה? אני לא מבין, אני לא יכול לנשוך? או לא? טוב, אני יודע מה לעשות. אני יכול לשבור את זה. קדימה, קדימה, שוקולד טיפש. או, שום דבר לא עוזר. אני צריך ללקק את זה. טוב, מה סוזי? בואו נפתח את זה ביחד. יש לי אטריות חמים, ויש לי אטריות קרות. טוב, הגיע הזמן לטעום. מה? אני לא רציתי לאכול הכל בבת אחת. טוב, צריך לטעום. או, לא, לשון שלי, מה קרה? סוזי, לשון שלך באמת מקסים. טוב, הנה, אבל לשון שלי כואב, איך אני יכולה לאכול את זה? מה את צוחקת? תאכלי! קדימה, עכשיו אני לוקחת קצת אטריות, זה כל כך מעורר תיאבון. או, אני חושבת שזה קצת חריף, אבל עדיין טעים מאוד. כל כך טעים שאני רוצה עוד. איזה יופי. ועוד אחד. או, זה כל כך טוב, אבל אני חושבת שחם לי עכשיו. או לא, או לא, או לא. בגלל החריפות הזה, יש לי אש. טוב שזה נגמר. רק רגע. סוזי, מה עם האטריה שלך? אה, את עשית עבודה טובה, אני יכולה לאכול גם עכשיו. איזה יופי, זה כל כך טעים. וגם אני רוצה לקחת עוד, עוד, עוד אטריות. סוזי, בבקשה, תעצרי. מה? זה נגמר. טוב, אבל טעים. או, כן, גם בשבילי זה חריף. טוב, אני יכול להיות ראשון? תודה. בוא נראה מה יש לי. פיצה! וזה חם? נהדר, מתנור. בליסימו. זה כל כך טעים. טוב, אל תסתכלי עליי, קנזי. מה יש לך? בסדר. גם לי פיצה. אבל היא קרה? לא, מה נעשה? אולי אני יכולה לנשוך את זה. או לא! לא, אני שברתי שן! איזה סיוט! טוב, אל תשחק עליי! טוב, עכשיו אני אשים את זה על המקום. קדימה, פיצה! הנה, הנה לך! שום דבר לא קורה. אני לא יכולה לאכול את זה. רק רגע, יש לי פטיש! הנה, הנה, פיצה, תקבלי ממני! עכשיו, זה נראה כמו פיצה אמיתית. טוב, אני יכולה לשים את זה על הדבר הזה, ועכשיו זה פיצה אסקימו, כמו גלידה. טעם לא משהו, אבל אפשר לאכול. אתה רוצה לקבל חציכה? טוב, בסדר. אז מה? אחת, שתיים, שלוש? אחת, שתיים, שלוש! קדימה, אני ניצחתי, אני פתחת קודם. מה זה? מעניין. אוקיי. חם לי! מה קרה לאצבע שלי? נראה לי שזה קרמל, אבל איך זה כל כך לאכול את זה? טוב, מה אצלך? יש לי צ'ובה ג'ופס. טוב, בסדר? אוקיי. מה? אני חושב שזה
אלה, לשום שלי, תעזרו לי בבקשה. מה לעשות? אני יודעת, מים חמים. בבקשה, תום, קצת, נכון? אבל משהו קרה עם הרסון שלי, תאכלי. בסדר, למה אני צריכה לאכול ככה אם יש לי רעיון אחד? אני יכולה לקחת קש ולעשות בוט מקרמל. הנה, זה יצא. זה נראה כל כך מעורר תיאבון, עכשיו אני יכולה לאכול את זה. זה כל כך טעים. אתה רוצה לי, תום תום? טוב, עכשיו הגיע הזמן שלי, נכון? איזה יופי, תודה. יש כאן נאגטס וזה חם, אני אוהב את זה. זה כל כך מעורר תיאבון. איזה יופי, מטוס טס וזה ים ימי. זה כל כך מעורר תיאבון. ועכשיו אני יכול להיות שניהם. זה כל כך טעים, אני לא צריך את זה, אני יכול לשים הכל על השולחן. לשים את זה כמו נחש. זה ובזה. זה נהדר. עכשיו אני יכול לאכול את זה. נגץ טעים. למה את מחכה, קנזי? אני כבר אכלתי הכל. מה? יש לי נגץ חם? לא, זה קר. אני צריכה לטעום, אבל אני לא יודעת איך לנשוך את זה. הנה, לא יכולה, מה לעשות? נכון, יש לי רעיון. אני יכולה לחמם את זה בעזרת מחליק. ככה. זה מה שצריך. טוב, אני אשים כל הנגץ לקערה שלי. הנה, עכשיו אפשר לאכול. וואו, זה כל כך חם. נגץ כזה אני אוהבת. אני לא יכולה לעצור, אני רוצה עוד ועוד. כן, נכון, זה טעים. את זה אני מבינה, נכון, תום? טעים מאוד. וואו, באמת, זה נכון. תום, אתה רוצה לסגור עיניים? ובוא נבדוק מה יש לי ומה יש לך. יש לי קקאו חם ויש לו קקאו קר. איזה יופי, לפתוח עיניים. אתה יכול לטעום קודם. נכון, אני אוהב קקאו. מה? מה קרה לו? היי, כואב לי! קקאו! למה אתה עושה את זה? זה קרח? טוב, בסדר. זה נראה כמו גלידה. טעים! אני אוהב את זה. מי יכול לשתות קקאו ככה? תראה ותלמד. לשים קש, ועכשיו אפשר לשתות. זה היה כל כך טעים. אני אהבתי את זה. את כל כך מצחיקה. תראי מה יש לך. עכשיו אני אעשה את זה. טעים. רק רגע, אני קודם. וואו, יש כאן ופל? עכשיו אני יכולה לטעום את זה. אני לא יכולה לחתוך את זה בסכין? טוב, בסדר. מה? זה נשבר? הלו, מזלג שלי, איך אני יכולה לאכול את זה? אל תדאגי, עכשיו נראה מה יש לי. הנה, יש כאן ופל חם עם שוקולד. זה מה שצריך. שלום, שלום, חתיכה נהדרת. כן, זה טעים מאוד. זה חם, וזה כל כך מתוק. מה אני צריכה לעשות עם הוופל שלי? אני לא יכולה לאכול את זה ככה. נכון. ואני לא יכולה לקרוא את זה בידיים. זה כל כך חזק. מה אני צריכה לעשות? הנה ופל, אני יודעת. תגידי שלום למסור. הנה לך. הנה. עם החציכות כאלה אני יכולה לעבוד. בוא נדום. הלו? עכשיו? כמה שיניים נשברו? תום, אל תצחק, אבל אין לי שיניים ואין לי ופל. ואתם אהבתם את הסרטון של היום? איזה אוכל אתם אוהבים? חם או קר? נתראה בסרטון הבא.